את למעשה מתרגלת ומלמדת נשימה, מאיה אלפר, ונקלט להזדמנות, אם אפשר לקרוא לה ככה, לתרגל את מה שלמדת במצבים שבהם רוב האנשים פשוט מפסיקים לנשום. ולא רק מפסיקים לנשום, גם המצבים בעצם הכי מפחידים, כי את היית במסיבת נובה ברעים. והסיפור שלך על מה עברת שם, ואיך הבאת את התרגול הזה, איך יצרת מציאות בתוך המצב הזה, הוא באמת מופלא, ונותן כוח והשראה לפחות לי כששמעתי אותו, ולכן את פה איתנו, כדי לספר לנו את הסיפור שלך, ומה בדיוק היה שם. אז אני רוצה לדבר היום איתך על היכולת שלנו באמת לשנות ולשלוט במצבי הכרה ומודעות, על מה זה ערות ואיך ניתן להחיות ולהנשים מציאות בעצם בתוך מציאות. אז מאיה, אולי תתחילי בלספר את הסיפור שלך. היי, אז קודם כל תודה רבה על האירוח ועל הבמה כאן. אז קוראים לי מאיה, והייתי באמת במסיבת הנובה. ויצא שהייתי צריכה להתמודד כמה שעות בתוך שיח בהתמודדות קצת אחרת, שממש התקילה אותי עם כל הדברים שכביכול התכוננתי והתאמנתי אליהם. ממש ההורים שלי כמה ימים לפני שאלו אותי, מאיה, למה את כל בוקר 5 שעות יושבת ועושה כלום? לאנשים נורמליים אין זמן לזה. והנה 3 ימים אחרי זה הייתי ב6 שעות בתוך שיח במדיטציה הכי חשובה של החיים שלי. ואני חושבת שיש הרבה מה לומר גם על אותו יום וגם על האחרי, אבל אם יש משהו שהאמנתי בו לפני והשיח הזה רק הוכיח לי יותר, זה שברגע שאנחנו עוצרים ונושמים, אנחנו מפסיקים לפעול על אוטומט. וברגע שאנחנו מפסיקים לפעול על אוטומט, מופיעה לנו בחירה, והבחירה הזאת זה החופש הכי גדול שיכול להיות לבן אדם, לבן אנוש. ותמיד הייתה לי את האמונה הזאת, והשיח הזה רק חיזק לי את זה יותר, ונתן לי מין אישור לכל הדברים שלמדתי ואישרתי. וכן, עשיתי כל הזמן. אז טוב, אני אתחיל מלספר על, לא ממש על כל הסיפור של אותו יום, אבל ככה כמה שעות לפני השיח, וכזה בפרקים. הגעתי, בכלל עבדתי במסיבה ברעים. התחיל כל הבלגן וכל האזעקות, ואני בכלל לא היה לנו מושג מה הולך לקרות, חיפשתי בכלל איפה להחזיר את הקשר שלי, לא של ההפקה, לא הבנתי בכלל, כאילו, הרכב שלי בסוף נשאר שם, אני 20 דקות בזבזתי על המכשיר קשר. הצלחתי לצאת מהמסיבה עצמה, ובעצם הייתי ברכב שלי לבד, ונתקעתי במחסומים שהמחבלים שמו בכבישים, כבר ליד היישובים עצמם. בדרך אספתי עוד 3 חבר'ה שהצליחו להיחלץ מהמיגוניות אחרי שפיצצו אותם, ואחרי שעתיים של התברברויות הגענו ליד בארי, לשטח פתוח, ונשארנו שם. ושמתי לב שהם נורא לחוצים ואני לא, ולי לא עוזר שהם לחוצים, ולהם לא עוזר שאני רגועה. צלחתי לאוטו שלי ולקחתי 2 קריסטלים שבמקרה היו שם, והתיישבתי והתחלתי לנשום, כי זה מה שאני יודעת לעשות הכי טוב. וקראתי להגנה, לדורגה, לאימא המגנה הגדולה מכולם, ובעצם פתחתי את העיניים, בדיוק שחררתי את הנשימה שלי, פתחתי את העיניים שלי לצרחות בעברית של רוצי רוצי, ובערבית אללהו אכבר אללהו אכבר. פתחתי את העיניים, התחילו לירות עליי, וקלטתי שאני האחרונה מבין כל הישראלים שהיו שם, כי כולם כבר התחילו לרוץ, ואני ישבתי רגע ונשמתי, שאני בשטח פתוח, יש מאחוריי 5-6 מחבלים, ואין לי לאן לברוח. אז קפצתי לתוך השיח, תוך כדי שאני שומעת ורואה אותם, ממשיכים לרוץ ולהרוג את האנשים שהיו איתי, ובעצם לפני שנכנסתי ל6 שעות שהייתי בתוך השיח ושהיו חוויה בפני עצמם, אני ממש הייתי שם בחוץ על השיח, והם לא ראו אותי. אין לי מושג איך, אני לא יודעת איך, אני לא יודעת למה. עזבי את זה שהם רצו אחרי אנשים, שהם חזרו רגועים, ואחרי שהם סיימו והם עמדו 3 מטר ממני, מדברים, מחליפים מחסניות, ואני הייתי בטוחה שאני הולכת למות. פשוט ישבתי, שכבתי על השיח עם חיוך ענק, וכל מה שהיה לי בראש זה אום דום דורגה נמה, אום דום דורגה נמה, רק התפילה של דורגה. אמרתי, טוב, אם אני מתה, לפחות אני עושה את זה עם החיוך הכי גדול שאפשר. ואז התחילו, אחרי זה הם הלכו, והתחילו ה6 שעות שלי בשיח שהיו
מאוד כן, את מלמדות היית בתוך והמבלינג. השיח או על השיח? זאת אומרת, ראו אותך מחוץ לשיח? כשהם עוד היו שם במקרה הזה, הייתי על השיח, הייתי ממש עליו פיזית, בחוץ לגמרי, רוב הגוף שלי היה בחוץ. אחרי שהם הלכו התחלתי להתחפר בתוך השיח, ואז שאר הזמן הייתי בתוך השיח, אבל הייתי ממש בין הכביש, שכל המחבלים נסעו עליו כל הזמן עם הטנדרים הלבנים, לבין השביל גישה לבארי. בשטח כאילו, והיו כל הזמן מחבלים ודברים סביבי. כשכבר הייתי בתוך השיח, וגם באותו רגע הייתי על כשהיו לידי כל המחבלים, ואחרי זה נכנסנו. וואו. וואו. אז בואי נתחיל עכשיו לפרוט את הסיפור הזה. תספרי לנו רגע מה, אני, מה קרה שם בשיח הזה?